תדע לך שהמדע בעוד 1,000 שנה, אתה יכול לשבת לבדוק אותי, יצליח לדבר עם האדמה. אז גם עם האבן אתה יכול לדבר, כרגע אתה לא יודע את השפה. זה שאתה לא יודע את השפה של הסיני, זה לא אומר שהוא לא בן אדם, זה לא אומר שאתה אומר, תראה איזה יצור מוזר מה שני הצלילים. אתה אומר, לא, אני אלמד את השפה שלו, אז הוא ידבר איתי. עכשיו, גם האדמה, זה שאתה לא יודע את השפה שלה, זה לא אומר שאתה לא יכול לדבר, זה לא אומר שהיא לא מדברת איתך, אולי כל הזמן צועקת ואתה לא שומע. אולי? נו. אז איך הגעת למסקנה שהיא לא... זה לא תופס את זה בחושים שלי. אם הייתי תופס בחושים שלי... בחושים? כן. מה קשור חושים? זה עניין של הבנה. מה קשור חושים? אם האדמה הייתה מדברת באיזשהו... בחושים שלך, אתה תופס שסיני מדבר איתך? איך אתה יודע שהוא מדבר? הוא לא סתם עושה צלילים. אני לא חייב להבין אותו, להבין מילה במילה. למה? אתה מבין חצי מילה? חצי מילה אתה כן מבין? לא. תינוק שנולד בגיל 3 ימים, הוא צורח, הוא לא מבין שום מילה. גם הוא לא מבין שום מילה. אז מה זה אומר? שהוא לא בן אדם, הוא אבן. חוץ מזה שאני רוצה להוסיף עוד משהו. כן. לגבי החושים, הרי זה ברור וידוע שיש תדרים שאנחנו לא יודעים, שיש תדרים של שמיעה שאנחנו לא שומעים, ואף על פי כן הם קיימים, ויש תדרים של ראייה שאנחנו לא רואים, ואף על פי כן הם קיימים. אז אולי אני מדברת איתך, אבל אתה לא רוצה... עכשיו בוא תלמד את ההבדל. אתה ניסית להסביר לו, אולי מדברת איתי בתדר אחר. ואז הוא אומר, נכון, אבל אני מחליט לפי החושים. ואז מה אני עשיתי? עשיתי דבר אחר. לא, אני אסביר שהחושים לא מתאים, שאולי מתאים אותו בכלל. זה מה שאמרתי עכשיו. לא, זה מה שניסיתי להסביר. אתה מנסה להגיד לו, אולי החושים מתאים אותו. אני מראה לו שגם בחושים הוא טועה. כי גם מצד החושים, כשהוא רואה תינוק, הוא אומר, לא, זה כן בן אדם. אני לוקח את הרעיון שלו. לא רואים את הלב, לא רואים את הלב. קודם כל בלוגיקה. הצבעתי, כאילו כמו שאתה אומר, לא נגדו באדום השם. אני צריך להכיל אותו, להגיד לו, גם אם נאמר שרק החושים מחליטים, תראה שבחושים עצמו אתה עושה אחר. בוא נמשיך עכשיו, כן, אז תינוק היא? תינוק, פרה, כל החי הזה, יש להם לב. זאת אומרת שאם עכשיו ניקח בובת פלסטיק ונשים לב ודומה אותו דבר, את אומרת זה, לא למה, זה בן אדם. ניקח פלסטיק. אם תשים בו ל... לא. מה ההבדל בין ילד שצועק לבובת פלסטיק שעושה רעש? החיבור. זאת אומרת שאם נחבר עוד טיפה, זאת אומרת החיבורים, כאילו הרקמת דם. בדיוק. לא, זאת אומרת, אם יש חיבור של... מה זאת אומרת חיבור? כאילו אם יש עוד חתיכת בשר, כן, שקשורה לה, כן, ובעקבות הקשר הזה היא פועלת, והלב פועם וזרימת דם, והוא מדבר גם ובלה בלה בלה, אז הוא לא, אז הוא כבר בממד שאני יכולה לחוש אותו, ובעצם להרגיש עליו איזשהו רגש. אבל אם הוא פלסטיק או רובוט, והוא לא עשוי מאותו דבר באותם הקשרים, פחות או יותר. זאת אומרת שאם את לוקחת נגיד את הבשר במקרר, הבשר מסדרת בצורה מסודרת, את אומרת, זה לא בן אדם. לא, כי זה לא מחובר. כי זה לא מחובר. זאת אומרת, שאם אתה תחבר מספיק טוב, אז זה יהיה בן אדם. כן, אז הוא יהיה, אז אני אוכל להרגיש אותו ולהרגיש עליו, שאני לא רוצה לאכול אותו נגיד, או כן רוצה, או כל הרשות. מה שמפריע לי בעצם, המשמעות שאני מייחס לאותו אובייקט. עכשיו שנייה, רגע, עכשיו שנייה. בסדר, לא, בסדר, את אומרת, לא, תראה, זה לא מחובר, זה כן מחובר. בסדר, שנייה, עכשיו בוא נבין. מה גורם לאבן להיות שונה מבן אדם? את אומרת, בצורה ובחיבורים. כן, בחיבורים. עכשיו, מה זה לב? את אומרת, כי מה יש בבן אדם שאין באבן? מה יש? לב. מה זה לב? חתיכת בשר. שהיא זזה. היא פועמת. הבנתי. הבנתי, שנייה, ואם יש בן אדם שיש לו לב מלאכותי? גם פועם. אז זה לך, זה פלסטיק. מה זה פלסטיק? שהוא בצנרת? שאין לו לב בכלל, זה מבחוץ, זה מבחוץ. אין לו אמיתי, מבחוץ. אוקיי. פלסטיק, חתיכת פלסטיק, זאת אומרת, זה פלסטיק, זה לא בן אדם? לא, זה כן בן אדם, כי עדיין... לא, אבל אין לו לב בכלל. עדיין משאיר אותו באיזשהו מימד של כיף. הלב הזה... אבל זה, רגע, ואם ניקח את הלב, ואם ניקח את הלב הזה, ואם ניקח את הלב הזה ונשים את זה לבובה, זה גם יהיה בן אדם? לא, כי אין שם את החיבור הזה. נחבר אותו דבר, כמו שחיברו את הבובה ללב בפלסטיק, נחבר את הבובה ללב פלסטיק, אותו דבר, נעשה חיבור. עכשיו לקחו בן אדם, אין לו לב. למה לא? יזוז. נעשה גם שזוז. מה ההבדל? בתנועה כאילו? אז נעשה תנועה. מה הבעיה? לא בתנועה, בשלמות של החיבור. כאילו כל הקשרים עוברים. אז שם יש הקשרים אחרים. גם תקשיבי, אם עכשיו אנחנו ניקח בובה, כל הקשרים עובדים שם, הכל במקומו והכל זה. אפילו יש הקשרים יותר זווים מצד אצל בן אדם. לדוגמה, נגיד, את יכולה לעשות בובה שאי אפשר נגיד לשרוף אותה באש. בן אדם אתה לא יכול לעשות כזה. בן אדם זה בובה מאוד זולה. אתה שם באש, נשרף.
וזה המיוחד בה. זהו, וזה המיוחד. אז זה מיוחד בטוב. אז תיקח בובת נייר, שאם אתה שם אותה באש, היא נשרפת. מה מיוחד בה? יש בובות היום שהחיבורים שם פרפקט. אתה לא יכול, לא יכול, ממש בחיבורים יותר טובים. מה ההבדל? יש לך חום גוף גם? לבובה הזו יש חום גוף. עם חום גוף, מה שאת רוצה. חום כאילו... כן, כן, כן. אפילו יכולה לדבר איתך, למה שאת רוצה יש. אז מה את אומרת? אז זה בן אדם? אסור לפגוע, אסור לראי מתקלקל, אסור לפרק, כמו אם בוא נקבור. לא, איזה מודע שאה, אני יודעת מה. זה שמישהו... יש מוח. לא, אנחנו, מי שחיבר אותנו, זה משהו שהוא התחבר לו מתוך עצמו. מי חיבר אותנו? מי חיבר אותך? נולדתי בתוך הבטן של אמא שלי. גם הרובוט נולד במעבדה. תחיברו וחיברו ויצרו אותו, אתה לא יודע מה ההבדל. הוא לא באותם... בצורה אחרת, אז נו, בצורה... זה לא אותו תהליך. מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל? הליצור, היצירה הזאת, מה ההבדל? הרגשה מהיצור. זה יצירה מסוג אחר, יצירה שיש בה מימד נוסף. יש הרבה אנשים, יש אנשים שהמציאו רובוטים שמבחינתו שיהרגו לו את הילד ולא את הרובוט. כי הרובוט יותר חשוב לו, הוא השקיע יותר ביצירה של הרובוט מאשר בילד. אז מה זה אומר? כמו מיני, בוא סינטרן. יש שם שונות בין יצירה של בן אדם שהוא רובוט. כן, לא הבנת לפני היצירה. מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? לא הבנתי. מה ההבדל? רגשות. רגשות. איזה רגשות? של הרובוט אין רגשות ולך יש רגשות. לא, שאתה יכול לפתח רגשות באופן פיזי פה אליך. אבל למשהו דומה הם לא. אפשר להגיד משהו לגבי? חכה. כי אתה לא מסוגל לאהוב רובוט. ואם היית אוהב רובוט אז הוא בן אדם? לא, רובוט לא יכול לאהוב אותו. הוא לא אמר את זה, חכי. לא, מהצד שלי. אני שואל למה, זה מה שאני מנסה להבין למה, מה ההבדל? דרך אגב זה לא נכון, יש מלא אנשים שאוהבים את הדברים שלהם יותר מאשר את המשפחה שלהם. יש מלא אנשים שאוהבים את מה שיש להם יותר מאשר הם אוהבים את עצמם. יש בן אדם שאומר לך, מבחינתי, תשרוף אותי ולא את בית המקדש. זאת אומרת שמבחינתו, אומר, האבן הזאת יותר קדושה מהחיים שלי. זה גם בעיני הקיצוני וטיפשי. אולי זה טיפשי שאתה לא מפתח רגשות, אבל השאלה הייתה, אתה אמרת שאי אפשר לפתח רגשות לדומם. אם אתה לא מסוגל, אם אתה לא מסוגל לאהוב את היטלר, זה אומר שהוא לא בן אדם? הוא גם בן אדם. זה שאתה לא מסוגל לאהוב אותו, זה לא אומר שהוא בן אדם. יש כאלה שכן אוהבים אותו. אני נכון. יש כאלה שגם אוהבים את הדומם. אז זה שאתה לא מסוגל לאהוב את הדומם, זה אומר שאתה בן אדם. אז זה לא אומר שהוא לא, זה אומר שזה לא אומר שהוא שונה. עובדה שיש כאלה שכן אוהבים. נכון. נולדתי ככה שונה. אני לא מסוגל לאהוב אבן כמו שאני אוהב מישהי, בחיים. אתה כן מסוגל. יש לי דוגמה לגבי זה. אתה מסוגל שהיית ילד קטן, אם הוא מחאו מישהי או גולה, אתה לוקח גולה. ועכשיו שינו לך במנגנון. לא נכון. זה בדיוק מה שרציתי להגיד לגבי. לא נכון. לא, זה מוזר. לא מוזר. תבדוק, חבילה. גוגאים. מביאים לך משהו אחר, זה אני יודע, זה דאווין אחר מביאים לך. היית אומר, עזוב, מה אני צריך? חניים. כי לא לך את הצורך, פעם זה מילה אצלך צורך, עכשיו זה מילה אצלך צורך, זה כל הסיפור. אני רוצה להגיד משהו לגבי בצורה כאילו, אחר כך ננסה להבין מה באמת הסיבה. נגיד לצמחונות, למה בן אדם אכפת לו שהורגים פרה, ולא אכפת לו שהורגים נייר? ולא אכפת לו לזוז ממקום למקום, מה הסיבה? יש שכל בדבר, יש סיבה. טוב, יש סיבה בדבר. עכשיו אני תוכל. אבל יש שאלה, למה הוא מזדהה עם זה ולזה? כן, כן. כי זה יותר דומה לך, אבל זה טיפשי. אבל שתבין שמצד אמת אין הבדל. כי רגשות, בן אדם, לב, פלסטיק, זה בסוף, זה עשוי מאותו חומר. איך שלא צורף את הגלגל? חומר שקוראים לו? איזה חומר? אני תקרא לו, אתה יודע קוראים לחומר? קוראים לו איזה חומר. זה השם שלו, על המעטפה כתוב איזה חומר. זה מה שכתוב על הקופסה. מה איזה חומר הזה הרכיבו בן אדם, הרכיבו רגשות, הרכיבו פלסטיק, מה שאתה רוצה, זה הכל, אבל עשוי מאותו חומר. אין הבדל בתכלס. הכל עשוי מאותו דבר, מבחינה מדעית, מבחינה מדעית, מבחינה לא מדעית, מכל בחינה שאתה רוצה, הכל עשוי מאותו חומר. למה יש לנו רגע קשר למישהו, לדבר מסוים? שאתה כל כך טיפש, שכרגע נראה לך, אתה אומר, אבל זה דומה לי. אם הוא דומה לי, זה... זה קרה לי. בן אדם צמחוני, בגלל שכשהוא אוכל את הבשר, הוא חווה שאוכלים אותו. זה כל הסיפור כולו. כשקוראים נייר, אתה אומר מה אכפת לי מה נייר, זה לא קשור אליו, אבל כשאתה רואה את הבשר, זה מזכיר לך את המוות של הפרה, ואתה מדמיין שהורגים אותך. ולכן אתה לא רוצה את זה, זה בכלל לא אכפת לך מהפרה, אתה פשוט לא מסוגל לדמיין שפוגעים בך. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור. רוצה להגיד משהו לבדוק. כן, כן, תבדוק. אתה בכלל לא אכפת לך מהפרה. אם היה אכפת לך מהפרה, אכפת לך מכל דבר. היה אכפת לך גם מג'וקים. ג'וקים אתה לא רואה, נמלים אתה לא רואה.
אתה לא הורג חיידקים, אתה לא הורג מה שונה פרה מחיידק. שעושה ככה, רק תחשב מהחיידקים, למה, מה, לא אכפת? אומר, לא, אני לא רואה אותם. אבל אם הייתי לוקח את החיידק ועושה לך זום אין עליו, והיית רואה אותו גדול, והיית מצליח להזדהות איתו, הייתי אומר, אל תרוג חיידקים, יש פה יצור חי, למה? כי אתה חובש שהורגים אותך. זה כל הסיפור כולו. הבנת? כשאתה בן אדם הוא צמחוני, בגלל שכל פעם שהוא אוכל, זה עושה באסוציאציה שפוגעים בו. כי המוח שלו דפוק, ואז הוא מדמה, הוא אומר, לא, אבל זה יותר דומה לי, זה דומה לי, אז כנראה פוגעים בי. הוא מלביש את התהליך של הפרה על עצמו, אז הוא לא מסוגל לשאת את המחשבה הזאת. מה זה מוח דפוק, לא הבנתי. מוח שמשקר את עצמו. כי מצד האמת זה אחד, אבל הוא אומר, לא, זה שתיים, זה שתיים, זה שתיים, זה אחד, על אחד אמר שהוא שתיים. אותו דבר זה גם הקפצן שאתה רואה ברחוב, אותו דבר, כל דבר שאתה מרגיש, אותו דבר כלפי הילד, אבל רציתי להגיד עוד משהו לגבי, כן, משהו תגיד. בהקשר הזה. זה יפה, כי כשילד שהוא קטן, שילד שהוא קטן, שהקליפות שלו, כמעט אין לו קליפות, אז הוא לוקח את הבובה, הוא חושב שזה כמו בן אדם. הוא לא מתייחס אליה כאילו שזה... גם הגולה מבחינתו זה כמו בן אדם, גם השולחן מבחינתו. והכל כאילו כמו זה. ואז פתאום הבן אדם פתח את השכל, אני לא אולי שלו. ופתאום, לא, מה פתאום? זה לא, זה כן, זה יפה. צריך לשמר את זה? כן. היה כדאי לשמר את התחושה של התייחסות לחפצים? תשובה? לא. סתם, צריך את שני ההפכים. אם אתה תהיה בחוויית אחדות, אתה גם לא תאכל. כי מה, למה אתה שונא את הרעב? הבנת? צריך את שני ההפכים, צריך את שני הניגודים, שגם מצד אחד יהיה לך את ההבנה שזה אחד, וגם מצד שני את ההבנה של הנפרד. עם הקיר אני לא מדבר, איתך אני מדבר, כי אני בנפרדות. זה הוכחה שאני בנפרדות, שאני לא מדבר עם קירות. אולי אני מדבר בשעות הפנאי. או שיכול להיות שגם עכשיו אני מדבר עם קירות מבחינתי. יכול להיות שאני רוצה לדבר עם הקיר הזה, אני בכלל מדבר עם הקיר. אתה יודע למה לפעמים אני לא, למה לפעמים אני לא אומר לך לשאלות? אני בכלל מדבר עם הקיר. רק לא נעים לדבר איתו זה. אז אני אומר, בוא נעשה שבוע אנשים, ואז אני אדבר איתו. תסתכל אני מדבר עם הקיר. מה שאני בא להגיד, צריך את שני ההפכים. צריך גם שתבין שזה אחד, ואחרי שהבנת שזה אחד, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה לאכול תוכל, לא רוצה לאכול תוכל, אבל תבין מה עומד מאחורה. אז בנפרדות, מה באמת השונה בין אדם ל... שאתה חושב שזה שונה, כי הוא יותר קרוב אליך בצורה. אתה חושב שזה שונה? למה פעם העסיקו עבדים שהם כהי אור? כי אתה אומר, הוא לא קשור אליי, זה כאילו זן אחר, זה לא... אבל לבן, לא, מה, אני עבד. לא, אבל זה מישהו אחר. מזכיר לו דרך חיה, כאילו. רגע, אז בנפרדות זה שונה או לא שונה? שונה. כן, עובדה שאתה מבדיל. לא, מה ההבדל? אני שואל, אז... סתם דימויים, דימויים. אם אתה תחקור אותם לשורשם, תראה שאין הבדל. כל הדימויים, אם תחקור אותם לשורשם, תראה שאין הבדל. מה זאת אומרת, נגיד, אדם ואבן? כל דבר ששונה, כל דבר בעולם ששונה מדבר אחר, אם תבדוק את זה עד סופו, תראה שאין הבדל. כל דבר, בכל נושא בעולם. אבל זה שונה. אבן זה לא בן אדם, כמו שאני מגדיר אותך, יצא מהמדורים, אנחנו מגדירים ככה, אתה יכול להגיד שזה משוגעים. נכון, אבל שאלת אותי מה ההבדל. זה אומר לך שבצד האמת אין הבדל. לא, ובצד השקר מה ההבדל? מה שאתה חושב שהבדל, מה שהוא חושב שהבדל, מה שהוא חושב שהבדל, מה שהמצאת.